שמעתי שאמרת ללמד ילדים לנהוג, להתנהג אל כולם באהבה, כי כך הם מתעלים מעל הדחפים שלהם והאגו, ונפתח להם עולם שלם, עולם של כוחות, עולם רוחני. האם כוונתך לנהוג באהבה זה פשוט להיות נחמד לאחרים, מין פוצי מוצי כזה? אני רוצה להבין למה להדריך את הילדים, לאיזה התנהגות. קודם כל, אפילו אם אנחנו נעביר לאדם צורת ההתנהגות כזאת פוצי מוצי בחיים שלנו, קודם כל יהיה לו על בטוח יותר טוב ממה שהוא יתחיל עם כולם להתווכח ולחיות כל החיים שלו בכעס, ויוכל את עצמו למה כאן וכאן מסדרים אותו וכן הלאה. יותר טוב דווקא ההפך, שיסלח את האחרים וכמה שיותר, שיהיה להם טוב. על בטוח שזה יעביר את החיים שלו ביתר ביטחון וביתר שלווה. אוקיי. זה על מישור הרגיל, שזה לא מבטל את המישור יותר גבוה. אם אנחנו מדברים על אהבה באמת, אהבת הזולת, על יחס נכון לזולת, אדם שיוצא מעצמו ונכנס להרגש הזולת, הוא גם כן נכנס באותה מידה להרגש האלוקים. הוא מתחיל להרגיש את הטבע, מתחיל להרגיש כוחות שפועלים עליו. ואז בהתאם לזה, הוא מתחיל להרגיש את החיים שלו הנצחיים, הוא מתחיל להרגיש קשר שלו עם כוח הפועל בכל המציאות עם האלוקים. מפני שיצא מעצמו, עזב את האגו שלו, התעלה מעליו, אז מרגיש מחוץ לו. מחוץ לו נמצא האלוקים. נמצא הכוח הזה הכללי שמנהל את הכל. ואז, ודאי, שהוא יכול לסדר את החיים שלו בביטחון מלא ובצורה הטובה ביותר. אז אתה מדבר פה על שתי רמות, רמה נכון. ארצית ורמה רוהנית. כן. איך ניקח את שתי הרמות האלה ונכוון אותם כלפי אותה אמא שרוצה לדעת מה להגיד היום בערב לבן שלה? זה תלוי באיזה רמה אמא מסוגלת לתת להם את החוכמה הזאת, חוכמת ההתנהגות בעולם הזה. ותלוי מגילאים של הילדים. בוא ניקח לנו מקרה בסיסי. אמא שעכשיו רואה את התוכנית שלנו, מתרשמת ממנה, נראה לה שהרעיון הזה הוא רעיון שמוצא חן בעיניה, רוצה לקחת את זה כשיטת הינוך לילדים שלה. הייתי ממליץ לה להיכנס... שלהם בגילאים שונים. להיכנס לאתר שלנו, למדור הילדים, והיא תמצא שם סיפורים, אגדות, כל מיני דוגמאות מחזל, קליפים, סרטים, תיאטרון אפילו, שהכל מסביר למה כדאי לנו להיות טובים לאחרים. אתה יכול לתת לה שניים, שלושה משפטים שיהיו לה בכיס, שאיתם היא תבוא לילד שלה בסוף התוכנית? שהיא רוצה לעשות, ללמד אותו שעל בטוח יצליח בכל חברה. בכל מצב, בכל סביבה שתהיה, יהיה לו טוב. זה מה שהיא רוצה למסור לילד. וגם ילד ירצה לשמוע. איך להתנהג כך? שיקבלו אותו, שיכבדו אותו, שאין חברה רעה ביותר, הפושעים הגדולים והעבריינים הגדולים ביותר. אפשר להסתדר עם כולם, בצורת ההתנהגות הנכונה הזאת, שאדם מתעלם מעל האגו שלו. ובזה שובר את כולם. ובזה מנתק אותם מלהגיב בצורה הרעה אליו. אז אני קצת מבולבל. היא באה עכשיו לילד שלה. קמה מהטלוויזיה, הולכת אל הבן שלה לדבר איתו. היא צריכה לבוא אליו עם הוראת תפעול של תעשה פוצי מוצי לילדים האחרים בגן, או שמה, תתחבר אל האלוקים? מה היא אומרת לילד שלה? לא. אז תתן לי מה היא אומרת לילד. נכנסת לאתר שלנו. אז אין לה מה להגיד, רק לוקחת אותו איתה לאינטרנט? לא, היא לא יכולה להגיד. בשביל זה צריכים ללמוד הרבה. אבל כשהיא נכנסת לשם, שם יש משחקים ותיאטרון ודוגמאות וסיפורים ואגדות, ואז מתוך זה שילד רואה את זה, היא רק מבקשת ממנו לראות את הדברים. Mm-hmm. מזה שהוא רואה את הדברים האלו, יש שם גם כתוכניות לילדים וכן הלאה, הוא מתחיל להשתנות. זה מתחיל להשפיע עליו, זה מתחיל להסביר לו למה וכדאי כך להתנהג. ברור. אני רק רוצה להפנות אתכם לכתובת באתר, האתר שלנו זה kav.co.il, ושם תוכלו למצוא במדורים, מדור של הינוך, ושם באמת מרוכזים כל המאמרים, גם להורים, גם לילדים, מסוגים שונים, משיעורי קבלה של הרב לייטמן, ועד להצגות תיאטרון לילדים, משחקים, הפעלות, המון דברים יפים.